183 קילו. טוב מאוד. יאללה, סבבה. האצבע שלך? הנה. תן, לא לקח. יאללה. תעביר את זה לפייסבוק שלי גם, כי אני רוצה לראות לחברים שאתה עושה 180, כן. יופי, יש. יפה מאוד. טוב מאוד. אתה מעביר את זה היום לזה, כי אני רוצה, כי אמרתי שאתה עושה 180 בדרך. אוקיי, עכשיו. סע. תן. טוב.